קיבלנו מוצר חדש שנקרא מייקרוסופט Wireless Display Adapter. המוצר הזה מאפשר לחבר מסכים או מחשב או טלוויזיה שיש להם HDMI למכשירים כמו טלפונים עם אנדרואיד החל מגרסת 4.2.1 ולכל מחשב נייד או טאבלטים שיש להם Windows 8.1. המוצר הוא אדפטר קטן מאוד שמתחבר ל-HDMI, מקבל את המתח שלו מ-USB או במסך עצמו אם יש חיבור USB, ואם לא, לחיבור USB עם מתאם לחשמל. עכשיו נראה לכם איך מתחברים עם מחשב שמותקן עליו Windows 8.1, איך מתחברים תוכנתית דרך האפליקציה ישירות למסך. בוא ידע. ניגש לממשק של Windows 8. בווינדוס 8 אם הולכים עם העכבר פה לפינה, יש אייקון שנקרא Devices, בתוך Devices הולכים לפרויקט, אומרים Add Wireless Display, ואז התוכנה כבר מזהה את המסך שלנו, את ה-Microsoft Display Adapter, ווואלה, הוא בתהליך החיבור. אפשר לראות שהוא מתחבר. אם את תצליחי להראות שם את המסך, הוא גם מראה שהוא יוצר את ההתחברות עכשיו. זה ייקח כמה שניות. התחברנו. אנחנו יכולים לראות את השולחן עבודה גם שמה. החיבור הזה מאפשר לנו הרבה דברים, כמו למשל צפייה בסרטים וכולי. אפשר לעשות את זה גם ממכשירי אנדרואיד, שזה אנחנו נראה עוד שנייה. עכשיו אנחנו נחבר את מכשיר האנדרואיד, את הטלפון של גלעד. קודם ססי ינתק אותנו מהמחשב שהיה מחובר, על ידי עוד פעם כניסה לחלונות, ל-Devices, לפרויקט. שם יש דיסקונקט, וכרגע המחשב מנותק. אחרי שהתנתקנו עם המחשב שעליו מותקנת מערכת ההפעלה 8.1, נראה לכם איך אפשר להתחבר גם עם טאבלטים וטלפונים שיש עליהם מערכת ההפעלה אנדרואיד. הולכים להגדרות. בהגדרות, במכשיר שלי בכל אופן, יש תחת מכשיר יש תצוגה, בתצוגה יש צג אלחוטי, שאצלי כרגע הוא קבוי, אנחנו נדליק אותו. ברגע שמדליקים אותו, הוא אוטומטית מזהה את ה-Wireless Adapter של מייקרוסופט. אנחנו מתחברים, אפשר לראות על המסך, וואלה, אנחנו מחוברים. אז אנחנו מחוברים, והכיף הגדול במכשיר הזה שבאמת אפשר לראות כל דבר, סרטונים, תמונות, כל דבר, אפשר לראות על המסך באמת בצורה נוחה. אנחנו בחרנו להראות לכם סרטון שצילמנו לפני שנתיים, מי שזוכר אותו. אפשר הופכים את הטלפון ואז גם התמונה נהפכת ורוחבית לכל המסך. הנה הסרטון שצילמנו, להזכירכם מי שזוכר. ניסינו אז לצלם איזשהו סרטון ופשוט התפקעתי מצחוק.